כל שבוע הפסקה עשרה. טוב, פרשת וישב כתוב ויהי אדוני את יוסף, ויהי איש מצליח. אני רוצה היום לעמוד על איזה נקודה, איך אדם יכול להגיע להצלחה בחיים? איך אפשר לצלוח את החיים? מצליח זה לשון צולח. החיים האלה זה כמו איזה נער זורם, שאם אתה לא צולח אותו אפשר להידבק בצדדים, בסלעים, בנקיקים, לא, לא, לא כדאי. איך צולחים את החיים? יפה, יפה. יפה. אני אגע בכל הנקודות שאתם אומרים, אני אתחיל מנקודה אחת, בעזרת השם, לפי הזמן שלנו, לארבע ורבע אני כבר צריך לצאת, אז לפי הזמן. הדבר הראשון, כתוב שם שמיים שגור בפיו. מה זה שם שמיים שגור בפיו? והיא השם את יוסף, שימו לב. יוסף נמצא במצב הכי קשה שיש בעולם. בגיל 17, האחים בוגדים בו, זורקים אותו למצרים, זורקים אותו לפוטיפר, לשיא הקושי, איפה אבא, איפה אמא, אין לי שום דבר, גם ככה הוא יתום, גם... מה קורה פה? אבל יוסף, רבותיי, הוא לא מפסיק לומר שם שמיים, כל דבר אם ירצה השם, כל דבר בעזרת השם, כל הצלחה משייך את זה לקדוש ברוך הוא. אחד מהדברים שאדם, אם אדם רוצה לעבור את העולם הזה, את השערות שיש בעולם הזה, כל הזמן שם שמיים שגור בפיך. כמו שכותב השלה הקדוש, שעל כל דבר יאמר אם ירצה השם, ורמז לדבר, רבות מחשבות בלב איש, ועצת השם, היא תקום, היא ראשי תיבות, אם ירצה השם. כך כותב לנו השלה הקדוש. אני רוצה רק להגיד לכם איזה משהו קטן שראיתי, שמה קורה שאדם משייך את ההצלחות לעצמו. הוא לא משייך את זה לבורא עולם. הוא רואה ניסים, אבל הוא מכסה אותם. הוא רוצה לקחת את הכוחי ועוצם ידי. כן? מלחמת ששת הימים. כולם זוכרים את זה? כן? תשכ"ז, 1967. התכוננו לגרוע ביותר. היה שם כשל מודיעיני גדול. כמעט כל ארצות ערב שהטו עלינו. שם ירחם, לא היה מספיק תחמושת, כמות חיילים, רגע שנייה, נספר לך עוד מעט את הכל, כמות חיילים קטנה, והקדוש ברוך הוא עשה לנו ניסים על גבי ניסים במלחמה הזאת. רבותיי, עד כדי כך שהיו מדמים את המלחמה הזאת למה שכתוב דוד נגד גוליית. ויותר מזה, כל ארצות ערב היו מתביישים לקרוא לזה עד היום, זה ככה, מלחמת ששת הימים. שהם חוסלו בשישה ימים, כל המדינות האלה, הם קוראים לזה מלחמת מזרח התיכון. זהו. זה לא מלחמת ששת הימים. היו ניסים. רק הבעיה, שתלינו את זה, בכוחי ועוצם ידי עשה לי את החיל הזה, הוציאו את הקדוש ברוך הוא מהתמונה. לצערנו, אנחנו עשינו, ואנחנו, והקדוש ברוך הוא לא כל כך אהב את זה. ולכן, אם אתם זוכרים, הקדוש ברוך הוא נתן בלב המושלים, בלב השליטים, אחרי 9 ימים סך הכל, להחזיר את כל השטחים שכבשנו. מה, כל כך הרבה נהרגו על חינם? כל הצרות על חינם? ולא רק זה, 3 שבועות אחר כך מה התחיל? מלחמת ההתשה. 3 שנים של כתישה, עד 1970. תש"ל, שמה זה הפסיק, אבל רבותיי, גם שם היה לנו הצלחות. אז הקדוש ברוך הוא אומר, נו, נצאתי לכם עכשיו התשה, 3 שנים, אולי תתעוררו, תבינו מאיפה ההצלחות שלכם, מאיפה הניצחונות שלכם. תבינו את זה. לא, גם אז, אנחנו ואני, כוחי ועוצם ידי. אומר הקדוש ברוך הוא, טוב, אין ברירה, צריך לעורר אותם עוד הפעם. עוד כשל מודיעיני גדול ביותר, תשל"ד, מלחמת יום הכיפורים. אחת המלחמות הקשות שהיו לנו, שאיבדנו שם, זה היה הפתעה גדולה, כן? כל ארצות ערב בעצם התאגדו יחד, ורק כשנבין את גודל הנס, כתבתי איזה מספרים קטנים, סתם בשביל העניין, היו להם 786,000 חיילים, כל צבאות ערב, ולנו 375,000.
זאת אומרת, יותר מפי שניים. אתה יכול להבין מה זה? יותר מפי שניים. זה אחד. דבר שני, היו להם 1,340 מטוסי קרב, כל זמן שלצהל היו רק 480. זה פי שלוש. על כל מטוס שלנו, שלוש שלהם. היו להם 5,400 טנקים מול 2,100 שלנו. זה גם פי שלוש. כמעט פי שלוש. יום כיפור. והיו להם 2,700 תותחים מול פחות מ-1,000 שהיו לנו. זאת אומרת, יחסי כוחות לא שייך בכלל. ואז כמעט וירנו דגל לבן, כמו שאתם זוכרים, אז זה אסון גדול. ואף על פי כן, הקדוש ברוך הוא אמר, אני אוריד לכם טיפת הגאווה, כמעט לפני הכישלון, כמעט לפני הקנייה, נס, הפציצו איזה שדה תעופה שם בסוריה וכו' וכו' במצרים וזהו. כל המלחמה התהפכה. אז ניסים גדולים, אבל שילמנו מחירים גדולים על זה רבותיי. 2,656 הרוגים, השם ינקום דמם. כמעט 3,000 הרוגים במלחמה הזאת. אפשר לתאר מה זה? 7,300 פצועים ועוד כמעט 300, 294 שבועים. נו, מה אומר הקדוש ברוך הוא? כל זה על מה? תזכירו אותי. מה ביקשתי ממכם? מה ביקשתי? נתתי לכם סייעתא דשמיא. תגידו, ניצחנו בסייעתא דשמיא. תכניס את המילה הזאת. סיפר לי איזה מישהו היה בצבא ונתנו לו איזה עונש. זה היה לפני איזה 15 שנה, נתנו לו עונש. זה היה בבקום לפני שהם התפנו לכתוב איזה דבר, כמה דברים. אז הוא כתב בצד, למעלה. כתב בצד והוא כתב את המכתב הזה, אמרו לזה פסול. אסור לך לכתוב את זה פה. נו מה, עד איפה ריבונו של עולם? אבל אנחנו למד עליהם זכות, אנשים טובים, אנשים טובים. ברוך השם, הקדוש ברוך הוא ישמור אותם, בשום שערה של חיה לא תיפול בעזרת השם. שיהיו בריאים וחזקים ואמיצים, ובעזרת השם שהקדוש ברוך הוא יחזיר את כולם הביתה לשלום. אמן כן יהי רצון. מכל מקום אנחנו צריכים ללמוד כאן מסר, יש לנו מסר פה, זה העיקר שלנו, שיש לנו מסר. המסר הוא רבותיי היקרים, המסר שלנו זה אדם, כל פעם שאתה הולך בעזרת השם, שם שמיים שגור בפיך, עם שם שמיים שגור בפיך, לא לחינם, אדם יוצא לדרך, תגיד תפילת הדרך. תגיד תפילת הדרך. לא מזמן אני הייתי הייתי בזה פה בירושלים, שמתי ווייז, הווייז הזה כנראה הוא התעצבן עליי קצת, לא יודע מה, הוא כעס קצת, והוא הכניס אותי לכפר עוין, במזרח ירושלים, שמה. עכשיו אני פתאום מוצא את עצמי באמצע שוק, כזה באמצע, כולם מסתכלים עליי, אתה לא יכול אפילו לברוח במהירות, אין לך אפשרות, כי יש לך מקדימה, מאחורה, מהצדדים. אמרתי רק לדבר עם השם, הרגשתי כמו יעקב והמלאך של עשיו, ממש ככה, איזה פחד. פעם ראשונה הרגשתי פחד, ממש. אתה לא שומע, עכשיו אתה שומע? יופי, ברוך השם. שומעים רבותיי, מה זה פחד אימים? פחד אימים? אבל אמרתי, ריבונו של עולם, מה אני אכפת לי? אני בידיים שלך, מה אכפת לי? אני בידיים שלך. זה היה פלא. כאילו כולם מסתכלים ואני... השם עיוור את כולם, כאילו, זהו, לא, מסתכלים וזהו, לא יותר מזה. ממשיך לנסוע לאט, אתה נוסע על 10, כי הכל צפוף שם. אין לך, בונו של עולם, לצאת משם, שם שמיים שגור בפיו, אדם שמדבר עם הקדוש ברוך הוא, רבותיי, כמה ניסים וניסי ניסים יכולים להיות לו. כמה הקדוש ברוך הוא נותן לו את החן, כמו שנראה עוד מעט. זה דבר ראשון. אבל דבר שני, מה הכוונה, ויהי השם את יוסף? אם תשימו לב, בכל ענייני מצרים, כתוב רק את המילה אלוקים. אחרי הודיע אלוקים אותך את כל זאת, אין נבון וחכם כמוך. איך אעשה הרעה הגדולה הזאת וחטאתי לאלוקים. ופה אצל יוסף כתוב השם, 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 השם. מה ההבדל בין י' כו' כאלה בין אלוקים? חוץ משזה דין וזה רחמים. אומרים רבותינו הקדושים, אלוקים זה השגחה כללית. י' כו' כ' זה השגחה פרטית. יוסף הרגיש בכל מקום שהוא נמצא, ויהי השם את יוסף. יוסף הרגיש שכל מה שאני עובר, זה הכל בהשגחה פרטית. אין דבר כזה מקרה.
אין מקרה שאני אצל פוטיפר, אין מקרה שבאו פתאום הישמעאלים עם צריבלות, אין דבר כזה. הכל זה בהשגחה פרטית, ולכן, כיוון שיוסף הבין שהכל זה השגחה פרטית, וישם את יוסף, השכינה שרתה עליו בלי הפסקה. ולא רק זה, אלא שמצא חן בעיני כל רועב. אחת הסגולות למצוא חן בעיני כל אחד ואחד, ובעיני הקדוש ברוך הוא, ונוח מצא חן. איך עושים את זה? ברגע שאתה מאמין בהשגחה הפרטית של בורא עולם, יורד עליך אור אין סוף, מאיר אותך, אתה מקבל חן בעיני כולם. אבל שתהיה לך, אבל זה האמונה האמיתית בהשגחה של בורא עולם. באמת, לא כלפי חוץ. אדם צריך לחיות את זה, לנשום את זה. לכן כתוב, ויתן חינו בעיני שר בית הסוהר. אני רוצה לשאול, מה שר בית הסוהר ראה אותו? בן אדם עכשיו שבוי. מה פתאום הוא קיבל חן? איזה חן? על מה אתם מדברים? איזה חן? אתם יודעים למה? כי שר בית הסוהר מתפעל ממנו. תגיד לי, העבד הזה, בן כמה? הוא ילד. הוא בלי משפחה, בלי ביקורים, בלי יציאות, בלי שום דבר. תגיד לי, מה זה האור שיש עליו? מה זה השמחה שיש עליו? יוסף שמח בכל מצב. בכל מקום הרגיש את ההשגחה האלוקית. אתה מרגיש, גם אלה שסביבך מרגישים את זה עליך. זה משפיע, יפה מאוד. אם זה קצר, כן. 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 יפה. בטח, ודאי. אמת. אמת. יפה. רבותיי, עכשיו שימו לב. איך? וידוי? וידוי, בן אדם מתפדל, שלא יעשה את הבית שיבה, שאולי עומד. כן. עומר, תפילה את העומר, תפילה שעובדים 18. כן, כן. ותפילה, כלומר, ואחת אדוני תקעו, קמים ב... שם קמים, יפה. טוב, רבותיי. עכשיו, יוסף, זכותו תגן עלינו. עליו השלום. כתוב שמה שהוא ביקש, הוא ביקש משר המשקים, אל תשכח אותי. ובסוף הפרשה כתוב, ולא זכר שר המשקים את יוסף, וישכחהו. לכאורה, נענש יוסף. זה עונש. אתה תולה את המבטח שלך בבשר ודם? אתה דווקא יוסף, אתה שאתה שיא האמונה, שיא הביטחון. פתאום אתה רואה את זה שר משקיעים, אתה משחרר אותו, אתה תולט. אומרים רבותינו, אל תקרא וישכחהו, אלא וישכיחהו. יוסף התפלל שנתיים שלמות שלא יזכור אותו שר המשקיעים. למה? כי הוא הבן שהוא עשה את זה משהו לא לפי דרגתו. אנחנו, אם היינו עושים את זה, ודאי, השתדלות. החלפת שבועים, השתדלות, ודאי. אבל אצל יוסף זה לא לפי דרגתו. הוא התפלל על זה. שישכח, וכל הסם, שימו לב, כתוב ברבותינו, כל מי ששם ביטחונו על בשר ודם, הוא ממליך אותו עליו. אם אתה בוטח במישהו, אתה עושה אותו מלך עליך, אתה נותן לו להרגיש גם מלך עליך. אין, אתה יכול לבקש מאדם טובה וכו', אבל לא לבטוח בו. הוא יכול להיות צינור, זהו, לא יותר מזה. רק צינור הוא יכול להיות. מי שדואג, מי שעושה את הכל, זה רק בורא עולם, אבל הוא צינור. אתמול, התקשר אליי איזה מישהו. אומר, מה קרה? אשתו בית חולים צריכה ללדת. אמרתי לו, מזל טוב. לי, לא, הרופא עכשיו אומר שהוא רוצה לעשות לה ניתוח. לא, למה ניתוח? יש בעיה? עשו לה איזה בדיקה לא טובה או משהו? אמר לי, לא. אמרתי לו, עזב אותו, כנראה רוצה לעשות סטאז'. אמר לי, אבל הוא יחס עליי. אמרתי לו, ששתי מים קרים. מה, שייחס עליך, מה?
אמר לי, אבל מה אני אעשה? מה נעשה מהלידה? אמרתי לו, אל תדאג, כמה שעות, אשתך אחרי לידה ואתם בחוץ. אמרנו, אל תעשה את הניתוח. כל זמן שאין סכנה, לא עושים ניתוחים. למה לעשות ניתוחים? בקיצור, מתקשר אליי אחרי איזה 3 שעות, אומר לי, אתה לא מאמין. הוא אומר לי, אתה לא מאמין, מה? הוא אומר לי, זה הלידה הכי קלה שהייתה לי אשתי. לא הייתה לידה יותר קלה מזה. אתה יודע למה? כי לא בטחת בו. לא פחדת ממנו. בטחת בו, בבורא עולם. אדם שבוטח בבורא עולם, הכל מסתדר, הכל טוב. יש גמרא במסכת שבועות בדף תדוו. הגמרא שמביאה על מזמור צדיק א', המזמור שאמרנו אותו בחנוכה, יושב בסתר העליון, הוא נקרא שיר של פגעים. אם אתה תשימו לב, כותב אבו דרעם, במזמור הזה אין עוד זין. יש את כל האותיות חוץ מעוד זין. למה? כותב אבו דרעם, שכל השם ביטחונו בקדוש ברוך הוא, לא צריך לכלי זין, וכל אויביו יפלו תחתיו. עליון שמת מעונך, עליון את בורא עולם, שמת מעונך, שמת את זה אצלך, בתוך המעון שלך, בתוך הבית שלך, בתוך הנפש שלך, בתוך הגוף שלך. ואז מלא, לא תעונה לך רעה, נגע לא יקרה בעוליך, קימה לך וצווה לך, אין לך מה לדאוג, אתה מוגן, אתה שמור, ממה אתה דואג? מודרן. לא, הגמרא אומרת שנקרא שיר של פגעים. מי שאומר, מה שאומר אבו דרעם, שאין בו עוד זין. כן? אז זה ככה זה הקדוש ברוך הוא, איך כתוב בצלות? כתוב בצלות שבאו המלאכים והוא הכניס אותם, הכניס אורחים. עכשיו שם הידוע בסדום, זה בעיה. מה זה אתה מכניס אורחים? האחד בא לשפוט ואין, פה אין הכנסת אורחים. מי שעני צריך למות, מי שעשיר צריך לחיות. אין דבר כזה. ואז באו כולם, רצו ממש להזיק להם. מה אומר להם לוט? תעשו מה שאתם רוצים, קחו את הבנות שלי, תעשו מה שאתם רוצים. אבל האנשים האלה, אל תעשו דבר. ולמה? פה זורק את המשפט הפצצה. כי על כן באו בצל קורתי. הם מתארחים אצלי, הם סומכים עליי. כיוון שהם סומכים עליי, אני לא הולך לאכזב אותם. רבותיי, זה לוט. תחשוב אם אתה בא לבורא העולם ואתה אומר לו ריבונו של העולם, אני לא הולך ללוט, אני בא אליך ריבונו של העולם. מה יגיד הקדוש ברוך הוא? על כן באו בצל קורתי. אתה יודע מה זה להיות בצל של הקדוש ברוך הוא? בצל אל, בצל אל היית. כן. אתה יודע מה זה להיות בצל של בורא עולם? אתה סומך עליו, אומר הקדוש ברוך הוא, אתה סומך עליי? גמרנו, זהו. לא צריך לזיין, אתה לא צריך שום דבר, הכל בסדר. הכל טוב. אתה תראה את הישועות. היה רב שפירא, רב שפירא ראש שיבת בר יעקב. אז הוא הלך לפעם ללווי תרומות מחוץ לארץ. היה שם איזה עשיר גדול שכל מי שהיה מגיע אליו, הוא היה תורם, עוזר מאוד לישיבה. יום אחד הוא הגיע שם הרב שפירא, והוא היה בדיוק באמצע תפילה. שימו לב, הוא היה בסוף התפילה, בעלינו לשבח. אבל הוא קיבל על עצמו, אני לא מדבר עד סוף התפילה. טוב, הוא היה אדם נראה מאוד מכובד. הגיע השיר הזה שם לבית מדרש. אמרו לו, זה רב שפירא, ראש ב... אז הוא בא, אמר לו, שלום עליכם. והרב שפירא לא ענה לו. עלינו שבח, ריבונו של עולם, תגיד לו שנייה אחת. תמתין רגע בהקפני, אני כבר פונה אליך. הוא לא ענה לו. כולם אמרו, וואי, הלכה התרומה. והרב שפירא אומר, אני לא... ממשיך. בסוף אמרו לו, אתה יודע, זה השיר? אמרו לו, כן, אני יודע. אמרו לו, ו... הוא אומר, לא יודע, אני דיברתי עם בורא עולם, אני... מה אתה רוצה שאני אפסיק עם בורא עולם? רבותיי, השיר הזה, הוא קיבל על עצמו. השיר הזה, תשמעו טוב, הוא כל כך התלהב מההנהגה שלו, הוא אומר, זה האדם שאני רואה שהכסף אצלו, זה רק בחלק השני, לא מעניין אותו. זה העדיפות שנייה. מאותו יום, הוא אמר לו, אתה לא צריך לבוא לחוץ לארץ, אני מחזיק לך את הישיבה. שמעתם? שמעתם מה זה להיות בוטח בבורא עולם? לא להתחנף, זה להיות בוטח בקדוש ברוך הוא, בלי פלפולים. בוא נעשה לו שנייה, בוא נעשה לו רגע, משבח זה מותר, עשה לו תפילת 18, אין פלפולים. אני מדבר עם בורא עולם עכשיו. כשמדבר עם בורא עולם לא מדבר עם אף אחד. לעומת זאת, שימו לב כמה הוא גדול. יום אחד הוא גם היה בעל משבח, ואחד התלמידים, התלמידים ככה צעירים, הוא הביא לו את המעיל שלו. אמר לו, כבוד הרב, אתיך את המעיל. אז באמצע המשבח, הוא אמר לו, תודה רבה.
בא לב אחד תלמידי אמר לו, כבודו, ילמד אותנו. אנחנו יודעים שאתה לא עצרת להגיד תודה בשביל... אמר לו, תשמע. אמר לו, דע לך. בשביל הכסף, בשביל להביא, זה לא קשור אליי, זה בורא עולם. אבל כדי שיהודי לא ייפגע, כדי שהאדם לא ייפגע, אני מוכן להפסיק. אני מוכן לוותר על כל הערכים שלי, כדי שהאחד לא ייפגע. זה ההבדל בין אדם שכל החיים שלו זה ערך, לבין האדם שכל החיים שלו זה צורך. לצערנו היום רוב האנשים חיים חיים של צורך, לא של ערך. מה אני צריך? אני צריך כסף, אני צריך לאכול, אני צריך תאוות, אני צריך לחוץ לארץ, יש איזו ספינה שנוסעת, יש שלושה ימים, ויש איזה מטוס לטורקיה, ואולי דובאי, ו... מה קרה? כן. על המבצעים נאמר בפרשת שבוע, מה בצע נהרוג את אחינו. מה קרה? טסת לחוץ לארץ, מה יש שם שאין כאן? מה יש שם שאין פה? בוא תיסע לצפון, תראה איזה יופי. סלם דבר יהודה, תראה איזה יופי. תדעו לכם, ארץ ישראל, זה המקום היחיד בעולם, זה בדוק אני אומר לכם, בעולם, שבתוך 600 קילומטר, יש את כל סוגי האקלים, וכל כמה קילומטרים מתחלף אקלים. אין דבר כזה בכל העולם. אתה נוסע, אני רק באתי עכשיו מאופקים לפה. זה לא יאמן. אתה כל איזה 6-7 קילומטר אתה מחליף, אתה פתאום יורד גשם, פתאום יוצא שמש, פתאום מקור, רוח. זה רק פה, רק מאופקים לפה. אתה יודע, אתה נוסע דרום צפון? אה? בעזרת השם, זה יבוא. יבוא. אתה מצב טוב, זה מה שחסר לך, אתה מצב טוב. רבותיי היקרים, עוד מצינו אצל יוסף. רק אני מלמד אתכם שהתורה באה ללמד אותנו איזה מסרים. שימו לב, יוסף נמצא בבית האסורים. יוסף נמצא בבית האסורים. אתם מבינים מה זה? שיש לאדם הזדמנות להשתחרר ממקום כזה, הוא צריך לקפוץ על המציאה. תסכימו איתי? קפוץ על המציאה, איך שיש לך הזדמנות? רבותיי, פרעה חולם, כמה זמן פרעה חלם? כתוב בחז"ל שנתיים, היה מקץ שנתיים ימים, פרעה חולם. זה לא אחרי שנתיים של שהיה שם עוד הנוספות של יוסף, אלא שנתיים הוא חולם חלום עם הפתרון. ושוכח אותו למחרת. לכן גם כל פעם שהחרטומים באו ואומרים לו, אולי זה, אולי זה, לא, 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 אני זוכר את הפתרון, זה לא הפתרון. ואז מריצים את יוסף. יוסף אומר לו, פרעה, שמעתי עליך, תשמע חלום, נפתור אותו. יוסף היה צריך לומר לו ככה, תשמע, באמת, האמת שלמדתי באוניברסיטה, יש לי תואר שני בחלומות, אני מומחה גדול בחלומות, אני יודע, אני גם בעל רוח הקודש. שב, בוא, אני אגיד לך, אני אגיד לך את החלום שלך, שבע פרות, שבע זה, שבע... אני אגיד לך את הכל. יוסף זורק מילה, זה הוא אמר לשר המשקים ושר האופים, לאלוקים פתרונים. פה יוסף הגזים. הגזים. זאת אומרת, אם אני הייתי עכשיו שם, אתם אומרים לו, יוסף, יוסף, מה קורה איתך, תגיד לי? אומר לו, בלעדיי. אתם יודעים, אומרים חזל, מה זה בלעדיי? אני גורנישט. אני לא יודע כלום. כלום. אלוקים יענה את שלום פרעה. אם אלוקים רוצה להכניס דרכי, אין לי בעיה. בקיצור, אומר לפרעה, שמע, פרעה, אל תסמוך עליי, עזוב. שחרר. אל תסמוך עליי. רבותיי, תגיד לי, אתה אמיתי, יוסף? סידרתי לך עכשיו כדי שתשתחרר, סידרתי לך את כל... אני גרמתי לפרעה לחלום. תשתחרר! שום דבר, רק בורא עולם. אף אחד לא יכול לשחרר אותי. ולכן מה כתוב? ויריצו מן הבור. אתם יודעים מה זה ויריצו? יוסף אומר, רגע, שנייה, צריך להסתפר לפני שהולכים לראות את המלך. מה אתם מראים? אין זמן, ויריצו מן הבור. פרעה כבר לא יכול. למה? כשמגיע הזמן הישועה של האדם, רבותיי, שנייה אחת אחרי זה לא יהיה. שנייה. לפעמים אתה יכול לחכות 10 שנים. ברגע אחד, בום. פתאום אדם רואה את הישועה. פלא פלאים. זה נקרא שאדם בטוח בבורא עולם. זה נקרא יוסף שהוא הבין שהישועה שלו זה יכול להיות ברגע אחד וזה רק מהבורא. לא פרעה ולא החרטומים ולא שר המשקים ולא שר האופים ולא גם לא אבא שלי, אף אחד לא יוכל לעזור לי. רק בורא עולם. אם אדם חי בצורה כזאת, איזה יופי. היה אחד שקראו לו חיים ריימר. חיים ריימר הזה היה עשיר גדול בחוץ לארץ, ממש עשיר.
היה תורם לכל המקומות. מהחסד, אבל הוא לא אהב לתרום למקום שיש בו תורה. הוא היה יהודי טוב, יהודי טוב, אבל אמר לא, מקום שיש תורה, לא רוצה לתרום. אני אתרום לחסד, ארגונים, הכל. מקום שתורה לא. הייתה לו בת, שהבת הזאת היה לה מחלה נדירה מאוד, ולא מצאו לה שידוך. יום אחד הוא אומר לאשתו, תשמי, אני הולך לכותל, אני הולך להתפלל, לקרוע את השמיים. הוא מגיע לכותל והלב שלו נסגר, פתאום נסגר לו הלב, מכירים את זה פעם, אתה אומר, אני אגיע, אני אתפלל בכל הכוח, אתה מגיע, לא מניע. הוא אומר לו של עולם, מה זה? בסדר, זה גם זה תפילה, זה התפילה הכי חזקה אצל בורא עולם. כי אני אומר לו, בנו שם, אני רוצה, השם שפתי תפתח. תפתח לי את השפתיים, אני רוצה להתפלל, למה אני לא יכול? מה אני השם שהלב שלי לב אבן? אני רוצה להיות ברסלב, ברסלב זה לב בשר, זה מה שאני רוצה להיות. תן לי לב בשר, מה זה הלב אבן הזה? רבותיי, היא הגיעה לשם, הוא מנסה ולא מצליח, פתאום הוא רואה איזה אברך ככה לידו, בוכה בכותל, הוא מסתכל עליו ככה, והוא התעורר מזה לממש לבכי, אותו חיים ריימר הזה. הוא מסתכל עליו, בוכה, דבוק בכותל, והוא גם מתחיל לבכות. הוא הלך אליו על האברך, הוא אומר לו, תגיד לי מה אתה צריך? הוא לא עזב, אתה לא תוכל לעזור לי. תגיד לי מה אתה צריך? אני צריך 300,000 שקל, אתה יכול לעזור לי? אני צריך לתן ילדה. אין לי שום דבר, אין לי במה להתחיל. כלום, כלום, כלום. הוא אומר לו, כן, מה הבעיה? הוציא צ'ק, כתב לו. הוא הלך לפקיד. הוא אומר לו, פקיד, תפרוט לי. הוא אומר לו, תשמע, אני מכיר אותך. הוא דיבר, אותו אברך דיבר עם החיים ריימר, החליפו טלפונים. הוא אומר לו, תגיד לי, מאיפה הכסף הזה? הוא אומר לו, סיפר לו את הסיפור. הוא אומר לו, מה? איזה מחלה? תזכיר לי? הוא אומר לו, מחלה כזו. הוא אומר לו, תשמע, יש לי אח שהבן שלו בדיוק אותה מחלה. מחלה נדירה הזאת. אולי נעשה פגישה ביניהם. הוא התקשר אליו, אמר לו, יאללה, בשמחה. מיד, הזמין למטוס, הביא אותה לארץ, 3 שבועות כבר. זהו. שבירה צלחת, מזל טוב. רבותיי, אתם מבינים מה זה? תשועת השם כערף עין. אתה יכול להבין מה זה בורא עולם? איך הקדוש ברוך הוא מסדר את הכל, יביא אותך מארצות הברידת לפה, באותו זמן שהאדם הזה יהיה בדיוק בכותל, באותה שנייה, ובאותו זמן אתה בדיוק מסתכל עליו, אתה מתעורר ממנו, והלב שלך נסגר. אתה מבין כמה מהלכים הקדוש ברוך הוא עשה פה לסדר את הדבר הזה? זה אצל כל אחד ואחד מאיתנו. לפעמים קשה, נכון? אתה צודק. אמרתי לכם פעם, מכסה שמיים באבים, פעם אתה רואה שמיים חוסים באבים, אבל כל זה המכין לארץ מטר. הקדוש ברוך הוא מכין לך, מכין את המטר, מכין את הקרקע, מכין את השפע. אז כתוב בפרשה שיוסף נולדו לו 2 בנים, מנשה ואפרים. מנשה למה נקרא? נשני אלוקים, כן? שכח אותי. אפרים למה? יפרני אלוקים. גם ברצוני, תראה, זה יופי. תראה מה עשה לי הקדוש ברוך הוא. שם אותי מעבדות, מהתועבה של מצרים, עבד. עבד במצרים, פתאום נהייתי מלך. וואו, איזה יופי. וכתוב בחז"ל שאדם חייב לזכור את הטובות שעשה לו הקדוש ברוך הוא. אסור לשכוח אותם. לא להודות רק על העכשיו. אתה צריך להודות על מה היה הטובות שעשו לך עוד לפני 30 שנה ו-40 שנה ו-20 שנה. כל הזמן לזכור את זה. מעולה לקרא השם, איך ההמשך? קודם כל תעלל את השם. מעולל, אחרי זה אקרא. אחרי זה תתפלל. תעלל, תעלל את השם. תראה, תראה איזה יופי אתה נראה, בן פורת יוסף, תראה איזה חיוך יש לך. שנייה אחת. בא, יוסף, יש בזה רמז. מה זה מנשה ואפרים? מנשה נשני אלוקים, זה מרמז על הקושי. על הקושי. אפרים זה מרמז על הטובה. אומר יוסף, בזכות נשני יש אפרני. לפעמים דווקא בזכות הקושי שבא עליך. דווקא בזכות האיסורים, בזכות הניסיונות, בזכות הקשיים, בזכות הירידות, בזכות המפלות, בזכות הנפילות, בזכות זה יש את האיפרני, בזכות זה אתה גדל. מה, אתה לא מבין? היחידות הכי טובות בצבא, זה היחידות שמתאמנות הכי קשה, מה לעשות? אתה לא רוצה, אין בעיה, לך תהיה ביחידה פשוטה, תהיה ג'ובניק, אין לי שום בעיה. אבל אתה רוצה להיות מהמובחרים? אתה תתאמן הכי קשה. וזה לא בגלל שלא אוהבים אותך, זה בגלל שאוהבים אותך וסומכים עליך, הפוך. היא הנותנת. וזה הכוח של עם ישראל. לכן כתוב, גם כן שימו לב, כתוב, ומשה ניגש אל הערפל אשר שם האלוקים. אם תשימו לב, הערפל,
הערפל גימטריה שכינה. אותו גימטריה. ומשה ניגש אל הערפל. הערפל זה מרמז, וואי, חשוך לי, ריבונו של עולם, אני לא מוצא את ה... איפה הישועה? איפה האור בקצה המנהרה? אומר לו הקדוש ברוך הוא, הערפל זה גימטריה שכינה. זה לא הערפל, זה השכינה פה. זה הקדוש ברוך הוא נמצא כאן. זה לא ערפל, זה לא חושך, זה אור. פשוט סגרתי לך טיפת העיניים, זהו. אתה נמצא באור גדול. באור עצום. אבל כשאדם מוציא את הקדוש ברוך הוא מהחיים שלו, ויצא האחד מאיתי, ואומר, אך תרוף תורף. כשאדם מוציא את האחד, את בורא העולם, תרוף תורף, האדם נטרף. זה מה שאנחנו אומרים בגדה של פסח גם כן. כן, שלא אחד בלבד, עמד עלינו חלותנו. שאין לך את האחד, את בורא העולם, דע לך, אתה נמצא באסון הכי גדול. פעם בא איזה אברך, פעם, כדומה לי, זה על אדמו"ר מקוץ. אמר לו, כבוד הרב, יש לי צרות, צרות, צרות. אז התחיל לספר לו, אשתי והילדים, ופרנסה, ובריאות, ובית, וזה. אז אמר לו, רב, תתפלל. תפלל קדוש ברוך הוא, אמר לו, רב, אני לא יכול להתפלל. אמר לו, למה לא סיפרת לי, זה הצרה הכי גדולה. אתה מספר לי את הדברים הקטנים. אתה לא קשור לבורא עולם, זה הצרה, אין לך צרה יותר גדולה מזו. רק תפנה אליו, מה הוא רוצה? תפנה אליו, ריבונו של עולם. תפנה לבורא עולם. דוד המלך בשיא הקושי, וחז"ל מתפארים בזה. בזמן שרודף אחריו הבן שלו להרוג אותו. בן שהוא גידל אותו וטיפח אותו. מזמור לדוד. ובוכו מפני אבשלום בנו, השם הרבו צרי. שימו לב, יש מזמור לדוד כאילו הודעה, אבל זה קריאה לבורא עולם, זה צעקה, רבו צרי, רבים קמים עליי. מה זה? איפה המזמור פה? אומרים רבותינו, דע לך. ברגע שאדם נתקע לפעמים, הוא לא יכול, הוא תקוע, הוא לא יכול להתפלל. אתה יודע מה תעשה? קודם כל תודה לשם. מזמור לתודה. מזמור לדוד. קודם כל תודה לשם. אחרי שעודת על השם, עכשיו הקדוש ברוך הוא יגיד לך, בוא אני אפתח לך עכשיו את התפילה. קח את התפילה. זה הכוח שלנו. יש עוד פירוש שמה, מה זה ביצא האחד מאיתי, ביצא האחד, ביצא האחדות. שאין אחדות, אז אך תרוף תורף. ואותו דבר בגדה של פסח גם כן, שלא אחד בלבד, שאין אחדות, זה עמד עלינו לחלותנו. חס ושלום. זה מה שכתוב שיעקב שלח את האחים, אז הוא אמר להם, אלוקים ייתן לכם רחמים לפני בואכם אל האיש. יש כל זה כך כתוב שם בזה. אומרים רבותינו, אומרים, כן, שייתן לכם רחמים שתרחמו אחד על השני, לפני שאתם מגיעים אליו. ואז הוא ירחם עליכם. כן. קודם כל, אתם תרחמו אחד על השני. ייתן לכם רחמים לפני שאתם מגיעים לאיש. לפני שאתם מגיעים אליו. טוב, נחזור אלינו. האחים מגיעים, ואז יוסף אומר להם, ואתה לא שלחתם אותי הנה, כי האלוקים. עכשיו שימו לב, יוסף, הוא לא עכשיו עשה להם איזה... כאילו עכשיו תרגיל, בוא אני עודד אתכם. רבותיי, יוסף ממש ירגיש את זה, הוא חי את זה. הוא אומר לאחים, אני לא מבין מה אתם רוצים. וכי אתם שלחתם אותי? אתם שלחתם אותי לכאן. אתם עשרה, רציתם לעשות לי רע, לא הצלחתם. אז מה, אתם לא מבינים שזה בורא עולם? לא הבנתי אתכם בכלל. למחיה שלחני לפניכם. הקדוש ברוך הוא שם אותי. אתם הייתם הצינור? נו. מה זה קשור אליכם? אתם מבינים שאדם חי, זה היה מהלך חיים שלו. לכן גם שאשת פוטיפר באה אליו, אמרה, איך יעשה הרעה הגדולה הזאת? ומה? וחטאתי לאלוקים. מה הקשר חטאתי לאלוקים? חטאתי לאדון שלי. איך אני אעשה דבר כזה? לא, אין פה אדון ואין פה שום דבר, כולם בובות. וחטאתי לאלוקים. יוסף חי את בורא עולם בכל רגע. בכל שנייה ושנייה, בכל רגע ורגע. לכן, מה שכתוב בפרשת ויגש שמה, הקדוש ברוך הוא אומר ליעקב, שהוא אומר לו, טוב, אתם תרדו מצרימה, אנוכי ארד עמך מצרימה, ואנוכי עלך גם עלו. מה זה אנוכי ארד עמך מצרימה? מצרימה זה מרמז על החושך, מרמז על הניסיונות של האדם, מרמז על הקושי של האדם. אומר לו הקדוש ברוך הוא ליעקב, אנוכי ארד עמך מצרימה, אל תדאג, אתה לא לבד שמה, אתה לעולם לא תהיה לבד, אני נמצא איתך, ואנוכי עלך גם עלו. אני אדאג להיות איתך שם עד שאני מעלה אותך. אבל יותר מזה, שימו לב, בירידה כתוב, אנוכי ארד עמך מצרימה. בעלייה כתוב, ואנוכי עלך.
קודם כל אתה, אני מעלה אותך, אחר כך גם עלו, אחר כך אני. בירידה אנוכי ארד עמך. מה זה ארד עמך? אני יורד קודם כל, אחר כך אתה. מה ההבדל? אומרים אבותינו משל, למה? אדם הולך עם הבן שלו לים, והילד מפחד. אז מה עושה האבא? קודם האבא יורד לים, ואחרי זה הוא מביא אותו אליו. ושהוא עולה מה הוא עושה? הוא קודם שם את הילד בחוף, ואחר כך הוא עולה. אומר הקדוש ברוך הוא ליעקב, דע לך בירידה לתוך מצרים, אני מחכה לך שם קודם כל. אני מקבל אותך בזרועות פתוחות. בעלייה, אני מוציא אותך קודם כל, אחר כך אני אצא. תראו עד איפה ההשגחה של בורא עולם נמצא איתנו. עד איפה? בכל רגע ורגע, בכל שנייה ושנייה. לכן, בפרשת ויחי, תבוא עלינו לשלום כבר בעזרת השם, יש שם פסוק שטוב לומר אותו מיליון פעם ביום, אם לא 2 מיליון. לשועתך קיוויתי אדוני. ויש סגולה ידועה שאומרים לשועתך קיוויתי השם. לשועתך השם קיוויתי. השם לשועתך קיוויתי. שמתם לב מה אמרתי פה? שימו לב, אני חוזר עוד הפעם. לשועתך, שימו לב, לשועתך קיוויתי השם. לשועתך השם קיוויתי. השם לשועתך קיוויתי. מה ההבדל? בפעם הראשונה לשועתך קיוויתי השם. השם הוא במקום השלישי. פעם מילה שלישית זה השם. אחר כך פעם שנייה לשועתך השם קיוויתי. זה ירד פעם שנייה. פעם שלישית מה זה? השם לשועתך קיוויתי הראשון. מה אומרים לנו כאן? ככל שאתה יותר מקווה לקדוש ברוך הוא, ככל שאתה יותר בוטח בקדוש ברוך הוא, אתה יותר נדבק בקדוש ברוך הוא. הוא מתקרב אליך עוד יותר. בהתחלה פעם אחת היה קצת טיפה רחוק, התקרבת עוד טיפה, מתקרב אליך עוד. התקרבת עוד טיפה, הקדוש ברוך הוא נדבק בך, השכינה שורה עליך בכל רגע ורגע, בכל שנייה ושנייה. לכן בפרקי שירה, אתם יודעים מי אומר את הלשועתך קיוויתי השם? פרקי שירה, מי אומר את זה? התרנגול. בשירה הרביעית שלו, בפרק רביעי זה, הוא מביא, הקריאה הרביעית שלו לשועתך קיוויתי השם. מה הוא מודיע לכולם? מודיע להם, תשמעו, גם, הרי מתי תרנגול צועק? בחצות. בחצות, שזה חשוך. אומר להם, גם כשאדם בחושך, גם כשאדם בקושי, גם כשאדם בניסיונות, בכאבים, בצער, תצעק לשועתך, קיוויתי השם, בזכות זה אתה תזכה לראות את אור הבוקר. ולכן בבוקר אנחנו מברכים, אחת הברכות זה הנותן לסחבי בינה להבחין בין יום ובין לילה. מי זה הסחבי? פירוש אחד זה התרנגול. מה, דווקא הוא מבחין בין יום לילה? הלטה לא מבחינה? הפינגווין לא מבחין? כולם מבחינים, מתי? אחרי שיש זריחה. הוא מבחין עוד בלילה. עוד בלילה הוא כבר מבחין. רבותיי, זה לא חוכמה אחרי שהאדם נושע, והקדוש ברוך הוא נתן לו להרוויח בהגרלה איזה 30 מיליון, וגם נתן לו איזו אישה טובה ונפלאה, וילדים כולם עם פפיונים, הכל מסודר, ואומר תודה רבה בורא עולם. זה לא חוכמה. אני רוצה לשמוע את התודה רבה בורא עולם, שיש קשיים, שהילדים, כל אחד, שתבח הבורא לעד, זה שובר את השולחן שבת, זה שובר את הצלחות, זה כל רגע בטלפון מהמורה, ומהמורה ומהמלמד, תגיע מהר לבית ספר, בוא תראה מה הילד שלך עושה פה, הוא צריך רטלין, צריך קונצרט, צריך קונצרט, בוא תראה מה הוא עושה כאן. תגיד תודה לבורא עולם, ואשתך, ולא מספיק זה, אתה מגיע ואשתך צועקת עליך, מה עשיתי, ריבונו של עולם? מה עשיתי? מה, אני כל כך רע? תגיד תודה לבורא עולם, הוא עכשיו. והפרנסה, ריבונו של עולם, מזכורת מינימום נותני לי, למה? למה זה מגיע לי, עושים אותי עבד? אמרת, תודה לבורא עולם? הודית לו? אם לא הודית לו, אתה בבעיה, ידידי. בבעיה קשה. קשה מאוד. כתוב כל גאולת, יש שני משיחים, משיח בן דוד, משיח בן יוסף. לא מדבר משיח בן יוסף. כל גאולת, משיח בן דוד, זה יהיה רק בזכות ההודעה. כך כתוב בחז"ל. בזכות ההודעה לבורא עולם. זה התחיל מלאה, יהודה, דוד, רות, כל ה... רבותיי, זה הכל, הכל זה הודעה לבורא עולם. ואדם לא מודה, הוא פספס. חבל. ממש חבל. לכן אדם ישקיע באמת קצת מחשבה, כמה טוב עושה איתנו בורא עולם, כמה טוב השם, באמת כמה טוב השם, כמה הקדוש ברוך הוא עושה איתנו. תשימו לב, ראיתי דרך על הצער בידרמן מביא, בדרך על הצער הייתי, הוא מביא שם, בבריאת העולם, הקדוש ברוך הוא ברך את כל העופות, את כל החיות, את כל ה... כולם ברך אותם פרו ורבו.
אבל את האילנות, את העצים הוא לא ברך. לא ברך את האילנות, פרו ורבו. אז אומרים, למה? העץ, שימו לב, כדי לגדול לא עושה שום פעולה מעצמו. יורד גשם, הולך הזרעים, הוא גדל לבד, זה לא כמו איזה חיה שהולכת, מחפשת אוכל. אז הוא אומר, ממילא הוא מבין שהכל זה מהקדוש ברוך הוא. וכשאדם יודע את הדבר הזה שהכל זה מהקדוש ברוך הוא, זה מקור הברכה, לא צריך פרו ורבו. זה המקור של הברכה להכל. כל מה שקורה, ריבונו של עולם, זה רק ממך. ריבונו של עולם, אני בטוח בהשגחה הפרטית שלך, אני בטוח שמאז יצא מתוק, אני בטוח שמהרע זה יצא לי טוב, אני בטוח שאין רע יורד נשמה, זה רק נראה לי רע. אדם יגיד את המילים האלה, אתה יודע מה שאתה עושה לעצמך? אתה יודע איזה ריפוי נפש שאתה עושה לעצמך? איזה יופי, אחת המחלות של הדור שאדם לא יודע לקבל את המציאות, לא יודע לקבל את ההווה, קשה לו, ריבונו של עולם, קשה לו, הוא לא יכול לקבל. שלום כבוד הרב, חצי דקה נסיים. כן? אז על פי זה מסביר גם למה אוכלים דגים בשבת קודש. אז יש על פי הסוד, ודאי שעניין לאכול דגים, תראו בכף החיים, הארי הקדוש, אמרתי לך פעם חסד לאברהם שמביא איזה דבר נפלא. אבל הוא מסביר למה הדגים אליהם ידיים ורגליים. ממילא אינם מעלים בדעתם את כוכי ורוצם ידי. אין כוכי ורוצם ידי. בוא תאכל את זה בשבת, כי בשבת זה הרמש, אין כוכי ורוצם ידי. אתה לא עובד, אתה לא כלום, שב בשקט. אפילו להדליק אור לו, כמו בבית מלון. שום דבר. אתה לא תעשה. בפרשת וירא, בזה אני מסיים, הרב הגיע, כתוב, יוקח נע מעט מים. ככה שבאו המלאכים בדמות של ערבים, באו לאברהם אבינו, יוקח נע מעט מים, ויחצו רגליכם. רש"י אומר, מה זה? בא לך האורח, אתה אומר לו, שמע, בוא כנס להתקלח. רגע, שנייה, תן לו לאכול משהו, תן לו איזה כוס קפה ועוגה. מה זה? יחצו רגליכם. מה אומר רש"י? מאבק עבודה זרה. תגידו, לא איזה אבק עבודה זרה יש באבק של הרגליים, זה עבודה זרה? אה? לאבק. אז מסבירים, מה זה האבק הזה? זה אבק של כוחי ועוצם ידי. הרי מה הם היו? הם היו נראים כמו איזה תגרים, כמו סוחרים, הולכים מכאן לכאן, אז אני עושה את העושר. אומר להם אברהם אבינו, תעשו לי טובה, תחצו את האבק הזה, אתם לא עושים כלום, שום דבר אתם לא עושים, זה רק בורא עולם. הכל ממנו. שום דבר אתה לא עושה, שלא תחשוב, אתה עובד עם הידיים, עובד עם הרגליים, שום דבר. בורא עולם מסדר את הכל. מסדר לך את הכל. לכן אמר להם, וישענו תחת העץ. מה זה תחת העץ? העץ זה בורא עולם, זה הקדוש ברוך הוא. אילן, זה גימטריה 91, גימטריה מלאך, גימטריה הוויה, אדנות. ישענו על הקדוש ברוך הוא, תעשו לי טובה. תפסיקו לחשוב שאתם עושים משהו. רבותיי, אם אדם יתפוס את הנקודה הזאת של יוסף, כמו שאמרנו, ובאמת, שכמה הקדוש ברוך הוא משפיע עלינו, שפע וקדושה, רק שם שמיים שגור בפיו, כמו שאמרנו, ריבונו של עולם, תודה רבה לך, ריבונו שם בעזרת השם, ריבונו שם תעזור לי, אתה יוצא לדרך, ריבונו שם תעזור לי, אתה חוזר, תודה רבה, בורא עולם, תודה רבה שהבאת אותי בשלום, תודה רבה שחזרתי הביתה לטוב, תודה רבה שהילדים ככה, תודה רבה על האישה, קיבלת צעקה, ריבונו שם, תודה רבה שניקטת אותי פה בעולם הזה ולא בעולם הבא, עדיף לקבל פה איזה ביזיון וצעקה ולא שמה, תודה רבה בורא עולם, תודה, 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 בלי סוף, אתה יודע מה אתה עושה לעצמך, איזה שפע אתה מקבל, איזה הצלחה אתה מקבל בחיים. בדוק ומנוסה, על כל דבר. בעזרת השם, שהקדוש ברוך הוא ישפיע על כולכם. שפע, קדושה וטהרה והצלחה, בעזרת השם, חיים טובים, חיים של עושר ועושר ובריאות, חיים של גאולה, אמן כי יהי רצון. שהקדוש ברוך הוא ייתן סייעתא דשמיא לרב עכשיו, שיצאו דברים מהלב, ייכנסו אל הלב בעזרת השם, שיעורר אתכם לתשובה, אמן כי יהי רצון.